מה ללמוד? 8 יתרונות משמעותיים במקצוע אחד. מקצוע עם ביטחון תעסוקתי. הסיכוי שבשנת 2048 המקצוע ייעלם כמעט שלא קיים. מקצוע שבו השכר נע לרוב בין 9,000 שקלים ל-15,000 שקלים נטו. אפשרויות רבות לקידום מקצועי ותפקידי ניהול במגזר הציבורי והפרטי. תחום שמאפשר גמישות בכל הנוגע להיקף משרה, בהתאם להעדפתכם. מגוון רב של תחומי עבודה ויכולת להחליף ביניהם במהלך הקריירה. עבודה עם ילדים, תינוקות, קשישים, טיפול נמרץ, חדרי ניתוח, קהילה, אונקולוגיה, פסיכיאטריה ועוד. מקצוע שבו נחשפים לטכנולוגיות חדישות, כולל רובוטיקה ומכשור עתידני. מקצוע חיוני ומבוקש ברחבי העולם, המאפשר מעבר קל ונוח בין מדינות והזדמנויות תעסוקתיות בכפוף למבחן רישוי. לסיים יום עבודה בידיעה ברורה ששיניתם ושיפרתם חיים של אחרים ברגעים המשמעותיים ביותר. יש מקצוע אחד שהוא עולם ומלואו ועונה על כל הצרכים הללו. סיעוד. תואר ראשון בסיעוד. הקריה האקדמית אונו. הרשמה בעיצומה.